ברוכים הבאים לפריז לסוף המאה ה-19, סיור מהנה. שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו, בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. מבוקש, צעיר, משכיל ומיואש, המוכן לנסות. אני סופר גרמני. אני סופר בינוני. צעיר, משכיל ומיואש. אני האיש שאתה מחפש. אני יהודי. זה מפריע לך? אנחנו יהודים של גטו. אנחנו לא מצליחים לצאת מהגטו. עומדים עכשיו על סף ייאוש. אבל הם אנשים כמוני. ומהם אני ארכיב את חיל החלוץ של מחפשי המדינה וכובשי המדינה. ושאלת היהודים תיפטר באקורד רב עוצמה של פיוס. אני חושבת שהדבר החשוב ביותר שנוצר באמצעות שיתוף הפעולה בין המועצה להנצחת זכרו של הרצל לבין מרכז הרצל, זה העובדה שאנחנו מגיעים יחד לציבור גדול מאוד. בפעילות שאנחנו עושים באמצעות המועצה יוצקים תוכן משמעותי ורלוונטי עכשווי למפעל חייו.